Find the shot again. This is the day, and I worm. This is the day, and I go. פרק 4 האימה שבפנים. סנגר, מה את רוצה? למה יצאת מהחדר? אתה יכול בבקשה להביא להם רק כביש צ'י אחד? ראיתי את הרבה זמן ואני לא רוצה שהוא ימות. אני מכבד אותך ואת אומץ הלב שלך, אבל אני אשלח אותך אליהם בספינה המיוחדת שיהיה לנו. אבל תגידי להם שלא יתקפו אם את רוצה שהם יקבלו את הכוח כדי להציל אותו. אוקיי. קדימה, כולם להתכונן. כולם להתכונן. טוב, יתחבאו מאחורי הקיר כדי להגן עליה, למקרה שהם יתחילו להתקיף. אז כולם, התכוננו להתקפה, התכוננו, ארגנו על הנסיכה. הבנתם אותי? המפקד כן אבל הם לא יכולו להתקיף אותם, אל תחסו מהירותי, הם הבנים שלי. תאמיני לי, הם כן יתחילו להתקיף אותך. הם יודעים שאתה עכשיו, אם נביא להם את כביש הצ'י, אני לא יודע, נראה לי שהם יחשבו שהשתנית. זה כוונה. אבל אני אוכל לרגל. אוקיי, ההחלטה שלך די חכמה. אני מכבד אותה. עכשיו בואו, אנחנו עושים. אבא, אתה בסדר? צריך להתכונן למלחמה בנו. אתה בטוח? נראה שבמצב שלך אתה לא מספיק חזק כדי להצביע מלחמה. אריס ביתי, אני מספיק חזק כדי להילחם בפיראטים שלנו את אמא שלכם. אבא? מה? אתה יודע, הפיראטים, לפני שאתה היית חסר הכרה, הם סיפרו לנו משהו. אמרתי לכם. אני לא רציתי להגיד לך, אבל אני כבר לא יכולה להסתיר את זה ממך. אמא הייתה חברה היא הייתה חברה שלנו בילדות. אבל לא משנה מה שהיה בעבר. אז העתיד הוא מה שמשנה. אבל רק שתדע שהצטרפה אל הרעים, אני חושבת שהם עשו לך תקופת מוח. אבא, בבקשה תנסה להציל את אמא. אני לא יכול ביתי. כל מה שתקופת המוח של סרפנגר חזק מאוד. עכשיו. אוקיי, ביי ביי באמת. מעצבנים שכמותכם. מצטערת חמודים, שיקרתי כדי להגיע אחריו. אבל אל תדאגו, עכשיו חזרתי אליכם. ותביא לנו, מה זה שלי? קחו אותו, הוא גם ככה חסרת. הוא גם ככה חסר כל שיט. ותביא שרק. כמו הרוח.
ובשביל, אתם לא תצליחו להביס אותנו. אמא, איך אתה יכולה להביא לך? מתוקים שלי. לי יש את השיטה שלי. לאבא שלכם יש את השיטה שלו. כל אחד. לא, הבצתי אותו. תראי, מה אותה רידה שהייתה לנו קודם? אם לא יצא שום שטח ביצים, אז מה זה היה? נראה שיצרה אי קטן. הנה היא. אני חושבת שאולי כדי שנלך לשם. רגע! היא באמצע? או לא? מה? אם הפיראטים יחזרו אל שוב ויעקצו את העיר, אז חצי מתשים את האריס והופר את האיזון. אחרי הקרב שאתה השתנית עם לונדו, אז היה שינוי שיוצא כל פעם רעידות שיוצאות שטח חדש. הרעידה הזאת יצרה את השטח הזה, ואם סרפינגר והפיראטים שיחזרו הנה עוד פעם, כל צ'ין מתארס בגלל חוסר איזון. אני לא יודעת מה לעשות. תאמינו לי, אני באמת לא יודעת. אנה התותחים! שלום לכם, טיפשים. מה זה? אי קטן וחמוד? מזל שאלה השניות האחרונות שלו. אחרת הייתי משתעמם בכל ההצגה שלכם. סנפנגר, בבקשה לא. מה קרה? אתה יודע שאם אתה תחסל, אם אתה תשמיד את העיר זה יהרוס את כל צ'ימה. אנחנו לא נוכל לחיות, זה כולל אותך. ואת אמא שלנו. ואת כל החיילים שלך, סנפנגר. תחשוב על זה רגע. אבל מה יקרה אם אני אשמיד אתכם? אני יכול להבין? אני כל כך... אתם יודעים, אתם די טיפשים בכללית ליחסית למשפחת מלוכה. מה? למה? מה כבר קרה? בוגדת. קדימה, אש בתותחים! לא. אמא. עכשיו בוא נשמיד אתכם בכל דבר. לא. אהור בחיים שלי. אני הולך אותך. אסור לתת לסנפנגר לנצח. אין, אני לוקח אותך איתי. לא משנה מה אמרתי. עלי על התותח. עכשיו. לא משנה מה אמרתי, אריס. עכשיו את יכולה לקט. תתבוגרת. אבל אבא, אני לא יודעת מה יקרה. אל תדאגי, את פשוט צריכה לעמוד שם. בזמן שאני אחז על כפתורי ואת התותח. אני לא יכולה לעשות את זה לבד. אני אוהב אותך. היי? אבל לא, את לא. או כן, אנחנו כן. עכשיו דם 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 עכשיו דם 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 מה אתה עושה פה בוגרת? מנסה לנצח אותם בשביל
לאחי, בשביל הבנים שלי. שלום יקירי. מה את עושה פה? אתה יודע, סתם מתענגת וחושבת על המוות שלכם? לא! מה? זה לא ייתכן. תפסתם. עכשיו. שחרור חיות טרף! קצר אותנו סופגר! פחדנים! זה רק תגובה. חוץ מזה אפשר לשגר אותו גם בפתח שלנו. עכשיו רדו לנדותכם. עכשיו קבלו אתכם בטרף האדומה שלנו. היי, היא נופלה לים. יש. עכשיו, מצטערת אהוב שלי. אני הבאתי לך דגושת שהיא עכשיו שיש לך מספיק חיים. לא! אבא! לא באמת שווה שאתה תלך. לא! לא משנה. מה זה? רעידה, זה לא של ספר חדש. די. של רעידת איזון. לא זה נורא. ספנגר, לא חסימאי. לא. חסימאי איזון. אני לא רציתי שום אי. למה אתם מבלבלים את השכל? הירוץ, מישהו הורס את האי. זה לא אנחנו כאן. אבל מישהו הורס את האי איכשהו. חסימאי עשה חוסר איזון. זה לא אפשר. אבל לא קרה כלום. אבל אתם אמרת שלא קרה כלום, נכון? אנחנו לא עשינו כלום אבל. יכול להיות שאתם, כי אתם בוגדים ונוכחים. כן, אבל איך אנחנו, אם אנחנו בספינה? יכול להיות ששלטתם לכאן. עכשיו, מצטערת אהוב שלי. לא! אתה צריך... אבא! כאן אתה שומעתי. זה כאילו בשביל שימו לב. אתה עומד ליפול, אהוב. לא, היא לא! כן, הוא כן. הוא deja automatic please. מה יקרה לאריס ולבן? נגלה בפרק הבא.